תראה, אולי, לא יודע, תן לי תשובה. נגיד שונא, לא יודע. למה נגיד שונא? למה לא יודע? מה האמת? אני בעצמי לא יודע. יכול להיות שתאדיש כלפיו? מה? אולי. שים את האדיש כלפיו, בוא נבדוק. אז מה יש לנו? לאהוב אותו, אתה לא אוהב אותו. אז או שאתה שונא אותו או שאתה אדיש כלפיו, נכון? אוקיי, אם אתה אדיש כלפיו, אז מה הבעיה? למה לך? יש ריקנות. ריקנות? אז אתה לא אוהב את המצב הקיים. לא, אבל אתה שונא, אתה ריקנות, אתה כרגע מרגיש ריקנות. אתה שונא את המצב הזה, אוהב אותו או אדיש כלפיו? לא יודע. מה? לא אוהב את זה. ואתה שונא אותו עד ישתפה? לא יודע. תראה, אוקיי, תראה, תראה. אתה לא חייב לאהוב אותו. כדי לסבול, אתה צריך לשנוא אותו. תסכים איתי? אני שונא אותו. תסכים איתי שאני שונא אותו. למה כנראה? בוא נסכים על זה. אני סובל. מה? אני סובל. אז אם אתה סובל, מסקנה שאתה כנראה שונא אותו. זה ברור מה שאני מנסה להסביר לו. עכשיו, לאיזה מצב אתה רוצה להגיע? קודם כל, מה המצב הנוכחי? יש כרגע מצב שאתה שונא אותו. או אוהב אותו, או עוד איש כלך. מה המצב אצלך? אני לא שונא אותו. למה כנראה? אתה אוהב אותו? לא. אתה כנראה לא אוהב אותו, או לא אוהב אותו? לא אוהב. ברור. שונא אותו, כנראה. למה כנראה? למה לא ברור? לא, כי אני יודע, כאילו, אתה אומר, או אדיש או שונא. אם אתה אדיש כלפי משהו, אני אתן לך דוגמה מה הכוונה אדיש. מפריע לך כמה שקעים יש שם בקיר? אתה אוהב את זה שכמה שקעים יש שם בקיר? לא. אתה שונא את זה? לא. מה אתה? אדיש. אדיש. אכפת לך אם יוסיפו עוד, פחות, שישאר ככה, מבחינתך שיכול להישאר ככה לנצח? אם אתה אדיש כלפיו, יש עכשיו גרגיר חול שאף בחלל החיצון. אתה מפריע לך? הוא יכול להמשיך לעוף. למה אתה אדיש כלפיו, נכון? באמת? זאת אומרת שאם אתה אדיש כלפי משהו, אתה לא מנסה לשנות אותו. נכון? מה זה אדיש כלפיו? זה בעצם איננו עבורו? שהוא לא באמת אדיש כלפיו, מבחינתו שזה לא טוב ולא רע עבורו. שזה כאילו לא טוב ולא רע עבורו. שבאופן יחסי לשאר הדברים זה לא טוב ולא רע עבורו. שבאופן יחסי לשאר הדברים זה לא טוב ולא רע עבורו, זה מחוץ לטווח של הטוב והרע. זה הבנתי. כן, כן, אין טוב ורע כלפיו. מרות שתכלס, אתה לא באמת יכול להיות אדיש משום דבר, וגם הגלגיר בחלל החיצון, אם היית מספיק, אתה יודע שגם הוא גורם לך בבית מסוים להרגיש טוב, אבל הוא מסוים להרגיש רע, ואתה מבין גם למה זה טוב, למה זה רע. אוקיי, אבל באופן יחסי אומרים שהגרגיר שלך בחלל החיצון לא מפריע לך, זה לא טוב ולא רע, נכון? יפה. עכשיו אני שואל אותך, הסיטואציה שלך הנוכחית, האם אתה אדיש כלפיה כמו הגרגיר בחלל החיצון? האם אתה אוהב אותה? לא. אז מה נשאר לנו? בסדר. עכשיו, למה הוא בורח למילה שונא אותה? אז תחשבו, למה הוא בורח למילה שונא אותה? למה הוא כל הזמן אומר כנראה ש... אז למה הוא בורח כל הזמן למילה שונא אותה? הרי לכאורה, ברור, שונא אותה. את הסיטואציה, אה? אבל למה הוא בורח מזה? אוקיי, אז מה עשינו בזמן? הוא לא רוצה להרגיש. מה? הוא לא רוצה להודות שהוא שונא את הסיטואציה? לא רוצה להרגיש. אולי לא ממש שונא אותה. מה? אולי לא ממש. הוא לא מפחד. אוהב, עדיף. שונא. יש עוד אופציה? מה זה לא ממש? יש עוד אופציה? מה לא בגלל? שונא. גם אוהב, גם אדיש, גם שונא. בכל מקרה, המילה שונא נראית לו קיצונית מדי, הוא לא רצה להכניס עצמו לרובריקה של השונא, כי האמת שהוא גם אוהב את הסיטואציה, הוא גם היה שמח שהסיטואציה תישאר, הוא גם אדיש כלפי הסיטואציה, לא אכפת למי תישאר, הוא גם שונא אותה. גם וגם. טוב, עכשיו יש פה סיפור כזה. יש בעיקרון שתי טכניקות איך אתה יכול לאהוב את מה שיש, או איך אתה יכול להיות אדיש כלפי מה שיש. אוקיי? זה שתי טכניקות שונות. מה אתה מבין? יש לנו שלוש מצבים. או אוהב, תסביר. שלושה מצבים, או אוהב, או שונא, או אדיש. או אין הבדל. עכשיו, לשנוא, זה כבר קיים. עכשיו, הוא רוצה לאיפה לעבור. זה לאהוב את זה. או? או אדיש. כן, או אדיש. עכשיו אני אומר, יש שתי טכניקות שונות. יש טכניקה איך לאהוב, ויש טכניקה איך לעבור מלא לשנוא, לאדיש. עכשיו, כדי לאהוב,
עכשיו בוא נסביר. כדי לאהוב משהו, מה ההבדל? מי יודע את ההבדל? בין מה? שתי שיטות שונות, שהן לא אותה שיטה. איך לאהוב משהו, ואיך לא לשנוא משהו, ולהגיע לאדיש. שתי טכניקות שונות. שמלא אותו דבר? לא. אם הוא היה אומר לי, אני רוצה לאהוב, יש תשובה אחת. אם הוא אומר לי, אני רוצה לא לאהוב ולא לשנוא, תשובה אחרת. איך לשכנע את עצמו שזה טוב? ואם הוא לא רוצה לא טוב, ואם הוא לא רוצה להיות אדיש? קודם כל, יש לי שלושה דברים מסקל, יש שלושה דברים מסקל, שונא, לא אוהב, לא שונא? לא אכפת. לא, אולי אכפת ישר אמרתי. אוהב, שונא, נגיד, אוהב, שונא, לא אוהב, לא שונא. אתה נמצא בשונא. אתה רוצה להגיע לאוהב, או להגיע ללא אוהב, לא שונא. נגיד חורם, כן. רגע, זה צורה אחת לצייר את זה. צורה אחת לצייר, תסתכלו. צורה אחת, נגיד, פה יש לי את השונא, לא אוהב, לא שונא, אוהב. זה צורה אחת. צורה שנייה אפשר להגיד, יש לי שונא, אוהב, לא אוהב, לא שונא. כאילו זה לא בהכרח שכדי לעבור מאחד לשני, מנתם את זה? מה אמרתי? צורה שנייה, לא צורה שנייה. אפשרות אחת להגיד שיש שונא, בסקאלה, טווח, שונא, לא אוהב, לא שונא, אוהב. דיינו, כדי להגיע לאוהב, אתה חייב לעבור דרך לא אוהב, לא שונא. אפס, האפס, המינוס זה שונא, אפס לא אוהב, לא שונא, ואוהב זה פלוס, בסדר? זאת אומרת שכדי להגיע לפלוס של האוהב, אתה חייב לראות דרך לא אוהב, לא שונא, נכון? אבל יש וריאציה אחרת שאפשר להגיד. בצד אחד יש לי את האוהב, את השונא. בצד אחד יש לי את השונא, אוהב, והלא אוהב, לא שונא בכלל נמצא בחוץ. זאת אומרת, הוא לא בהכרח קשור אליהם. יכול להיות שאוהב פלוס שונא שווה לא אוהב ולא שונא. זאת אומרת שהפוך, כדי להגיע למצב שאתה לא אוהב ולא שונא, אתה צריך קודם לאהוב, ואז תוכל לאהוב ולא לשנוא. מה קדם למה? לא אוהב, לא שונא, מה קדם למה? לא אוהב, לא שונא, ואז אוהב, או שונא, אוהב, ואז לא אוהב ולא שונא. לא משנה, אפשר להסתכל את זה בכמה דרכים. אבל לא צריך לדעת מה רוצה. חכי, שנייה, קודם כל ברמה העקרונית, אפשר להסתכל בכמה דרכים, אפשר להגיד שכדי לאהוב, אתה חייב, כדי להמיר שנאה לאהבה, אתה חייב קודם לא לאהוב ולא לשנוא. אפשר להגיד שכדי לא לאהוב ולא לשנוא, אתה חייב להמיר שנאה לאהבה, ואז תוכל לא לאהוב ולא לשנוא. אם תצליח לשנוא לאהוב, תוכל לא לאהוב ולא לשנוא. טוב, זה הבנו את זה? עכשיו, בכל מקרה, השאלה הנשאלתי זה, יש שתי דרכים שונות. אחד, איך לגרום עצמך לאהוב, שתיים, איך לגרום עצמך לא לשנוא. בהנחה שאתה מוכן להסתפק ולא לשנוא, גם לא לאהוב. מה שתי הדרכים ומה ההבדל ביניהם? אם אתה רוצה לאהוב, יש דרך אחת, בוא נשאל ככה. בוא נתן רמז. צריך לשאול את השאלה למה. עכשיו, אבל אם אתה רוצה לאהוב, אתה צריך לשאול למה בצורה אחת. אם אתה רוצה לשנוא, אם אתה רוצה לאהוב ולא לשנוא, צריך לשאול למה בצורה אחרת. תראים, שתי הדרכים הם באמצעות השימוש במילה למה. אוקיי, אם אתה רוצה לאהוב, אתה צריך לשאול למה, משהו, ואם אתה רוצה לא לאהוב ולשנוא, אתה צריך לשאול למה משהו. עכשיו, השאלה היא איך שואלים, אבל פה שואלים למה בצורה אחת, פה שואלים למה בצורה אחרת. נו? שנייה, מה נסגר? עכשיו, מה זה אומר? שאף אחד לא יישם את זה כנראה. למה אתה רואה את זה? הוא התחיל מכך שיש לו משהו שהוא שונא אותו. עכשיו יש לנו שתי שאלות, איך לגרום לו לאהוב, או איך לגרום לו לא לשנוא ולא לאהוב. אני אומר שכדי להגיע לאוהב, או ללא אוהב ולא שונא, אתה צריך לשאול למה משהו. כבר נתתי את הלמה, עכשיו אלא מה? שפה שואלים למה בצורה אחת, פה שואלים למה בצורה אחרת. אולי, אני מנסה. למה אתה לא רוצה, או למה שלא תרצה את זה? עוד פעם. אם אתה רוצה לגרום למישהו שהוא שונא, מה לדוגמה, נגיד שאתה שונא? ופלים. אתה שונא ופלים? לא, אתן דוגמה ספציפית. אתה נגיד שונא ששורפים אותך באש. שונא שעוקצים לך יתושים, נניח. יש לגרום לו לאהוב את זה שעוקצים אותה יתושים,
ויש לגרום לו, לא, לא, אבל לא יש לו אלה שעוקצים אותה יתושים. נכון. מה אתה צריך לעשות לגרום עצמך לאהוב אלה שעוקצים אותך יתושים? לשאול? למה זה טוב? אה? למה זה טוב? למה אתה רוצה את זה? אה? למה אתה רוצה את זה, אבל אתה לא רוצה את זה? כדי לאהוב אתה צריך להגיע למצב אחד, כדי לא לשנוא אתה צריך להגיע למצב אחר. כדי לא לאהוב אתה צריך להגיע למצב שהוא רוצה את זה. נכון, כדי לא לשנוא אתה צריך להגיע למצב להגיע למצב של לא זה ולא זה של לא, תשתמש ברוצה. כדי לאהוב אתה צריך אתה לא רוצה, לא יותר רוצה משהו. כדי לשנוא אתה צריך לא אם אתה לא, זה כדי לשנוא, וכדי לא לאהוב ולא לשנוא אתה צריך לא לרצות, זה לא לרצות לא לנטרלי. תמשו לי במושג, לא נכון, באמת. אם אתה גם, אז אתה גם אוהב וגם שונא, זה לא אדיש. זה נקרא יחסי אהבה שנאה, אדיש זה משהו עבר. אדיש זה לא אוהב ולא שונא. יש אהבה שנאה, חצי אוהב וחצי שונא. שם זה צריך גם לרצות וגם לא לרצות. יש לא אוהב ולא שונא. שזה לא רוצה ולא לא רוצה. יד אלוהים, מה? נו, נו, מה מסובך? לא הבנתי את השאלה. גם אני לא. טוב, אני אתן את התשובה. לא, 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 תראה את השאלה. אין לי כוח לשאלה, אני אתן את התשובה. התשובה פשוטה. אם אתה רוצה לאהוב, תשאל למה זה טוב. אם אתה לא, אם אתה לא רוצה לשנוא, תשאל למה זה רע. עוד פעם, למה לא? אני אסביר על הלמה. אם אתה רוצה לאהוב משהו, תשאל למה זה טוב. כאילו שאלה, למה שאני ארצה את זה? למה זה טוב לי? למה זה... אתה צודק, אני מסתר בדרך כלל, עכשיו תקשיב. אני חמור, שאמרתי לו למה הוא לא עושה, אני צריך ללמד אותו, אתה לא מרוכז, תקשיב משהו, תלמד. אם אתה אומר תשובה, קודם כל לא אמרת את מה שאני הולך לענות, אבל תקשיב משהו נוסף, אבל תקשיב משהו נוסף. אם אני שואל שאלה ואתה נותן תשובה, ואני גורם לך להטיל ספק, אז זה לא תשובה שלך. עכשיו, אבל אם הבנת לספק, אז תשתמש בו נגדי. אם אני נותן את אותו תשובה, ואתה אומר שזה תשובה שלך, אל תגרום, אז תשתמש בספק. מולי. רגע, תנו לי להסביר עוד פעם. עוד פעם. יש שתי דרכים. אם אתה עכשיו רוצה להגיד למישהו שאתה חייב לו כסף, סליחה, מישהו אתה רוצה להגיד לו שהוא חייב לך כסף, מה אתה צריך לעשות? לשכנע אותו למה הוא חייב לך. נכון? ומישהו אומר לך שהוא... שאתה חייב לו, מה אתה צריך לעשות? תגיד לו, למה אני חייב לך? תגיד את ההבדל. אם אתה רוצה להוציא מישהו כסף, אתה צריך לשכנע אותו באופן פוזיטיבי שהוא חייב לך. אם מישהו רוצה להוציא ממך כסף, ואתה רוצה להתגונן מפניו, ואתה לא צריך לשכנע אותו שהוא חייב לך, אז פעם שתגיד לו, למה אתה אומר שאני חייב לך? זה שונה. עכשיו, אם לדוגמה עוקצים אותו יתושים, והוא רוצה ללמוד מזה, הוא צריך לשאול את עצמו, מה טוב בזה? אני רוצה למצוא מה טוב בזה, איזה דברים טובים יש בזה. כי אם הוא לא ימצא מה טוב בזה, הוא לא יוכל לאהוב את זה. אבל אם הוא אומר, תקשיב, אני לא אכפת לי, לא רוצה ללמוד מזה, תן לי רק להשתחרר, לא לסבול מזה. אוקיי, אז כל דבר רע, אז תשאל את עצמך, למה זה רע? כי למה זה רע? כי למה זה רע? כי למה זה רע? לא משנה את התשובה, אתה דיברת למה זה רע. עוד פעם, אם אתה נשאל את עצמך, אם אתה רוצה לאהוב, אתה צריך לשאול את עצמך, למה זה טוב לי? הדבר שאתה רוצה לאהוב אותו. נגיד לדוגמה שמפטרים אותך. אתה רוצה לאהוב את זה? נגיד. למה זה טוב לי שיפטרו אותי? אתה לא שואל שאלות למה רע לי מזה, אתה שואל רק שאלה אחת. למה טוב לי שיפטרו אותי? למה זה טוב לי? למה זה טוב לי? למה זה טוב לי? למה זה טוב לי? עד שתמצא למה זה טוב לך. אבל אם אתה לא רוצה להרגיש רע למשהו, אתה לא צריך לשאול למה זה טוב לי. מספיק שכל פעם שתשאל את עצמך למה זה רע לי. מה זאת אומרת למה זה רע לי? כי ולמה זה רע לי? כי ולמה זה רע לי? כי ולמה זה רע לי? ובסוף זה לא יהיה רע. אבל גם לא טוב. אתם מבינים את זה? לא. מה אתה ראית? גם באופן יחסי. כל פעם שקורה לי מקרה מסוים, שאני לא מבין אותו, ואני רוצה לאהוב אותו, אני אשאל תמיד, למה זה טוב לי? למה טוב לי המקרה הזה? למה טוב לי המקרה הזה? עד שאני מגיע למסקנה,
ולא אכפת לך מהדברים הרעים שלו. לא מתעסק עם הרעים, לא מעניין מה רע, אני שואל למה זה טוב, למה זה טוב, למה זה טוב, עד שיקפוץ למה זה טוב. ואם אני רוצה להיות אדיש לזה, שזה לא יפריע לי, אני אשאל... אתה לא צריך למצוא לי למה זה טוב, אל תמצא לי למה זה טוב, מספיק ש... למה זה רע לי? למה זה רע לי? למה זה רע לי? בגלל שכך וכך. אחרי להמשיך, למה אבל זה רע לי? כאילו, כך וכך, עד שבסוף אני אגיד שזה לא רע לי. יש פה, הבנו את זה? לא, הבנתי משהו, מה זה הסתרה? הבנתי משהו, מה זה הסתרה? מי לא הבין? את? תסביר לה אותה. למשל היום, קיבלתי שתי דוחות על האופנה. אחד של 250, אחד של 50. כל היום שאלתי את עצמי, רציתי לאהוב את זה, אז שאלתי את עצמי, למה זה טוב לי? מה טוב לי בזה? מה השכל שבתוך זה? מה קורה מתוך זה? כי אני רוצה לאהוב את זה. אז אני שואל, למה זה טוב לי? אני לא שואל למה זה רע לי. אם אני שואל למה זה לא רע לי. לא, אם אני שואל למה זה רע לי, לא. כן. אם אני שואל למה זה רע לי, למה זה רע לי, בסופו של דבר אני אגיע למסקנה שזה לא רע לי, ואז לא אכפת לי. אני אגיד, לא, אני רוצה לאהוב את המציאות, אפילו שהיא נראית לי עכשיו הכי רע. אז אני שואל, למה זה טוב לי? מה העניין בזה? איך זה עושה שזה טוב? נו, ולאן הגעת עם הדוח? אבל זה לא אותו דבר. לא בטוח שהגיע, אני מדבר עכשיו על העיקר. אבל אם יש לך דבר שהוא לא... הלאה. אם יש לך דבר שהוא לא דבר... מה את הבאת בכלל? לפני דוגמה. מה הבאת? שאתה בן אדם מנסה לשכנע את עצמו. לא. עוד פעם, עוד פעם. מה, למה לא? תראה את זה. זה טוב או רע? לא טוב ולא רע, עכשיו תקשיבי. יש פה נהיה, בעיקרון, כדי לאהוב משהו, צריך להיות סיבות למה זה טוב. כדי לשנוא משהו, צריך להיות סיבות למה זה רע. עכשיו, כדי לא לאהוב ולא לשנוא, אנחנו לא צריכים סיבות למה זה טוב, מספיק שלא יהיה סיבות למה זה רע. מה הבנת? יש שני דברים שונים. כדי לאהוב משהו, אתה צריך לשאול את עצמך מה טוב בזה. כדי לא לשנוא משהו, אתה צריך לשאול אז מה אם זה ככה. אני יודע מה טוב בזה, אני יודע מה טוב. כי אתה לא מספיק, מוצא מה טוב בזה. אבל לפני שאתה יודע מה טוב בזה. עכשיו הוא אומר, אבל אני יודע מה טוב בזה, וזה לא גורם לי לאהוב את זה תשובה, כי אתה יותר יודע מה רע בזה. זאת אומרת, אם אני שונאת משהו, תמיד אני יודעת מה יותר רע. נכון, הוא אומר, אבל אני יודע מה טוב בזה, ובכל זאת זה לא עושה לי טוב. תשובה, כי אתה יותר יודע את הדברים הרעים מאשר הטובים. גם לא. מה? גם לא. תקשיב, לפני שאנחנו נכנסים למקרה הספציפי, קודם כל בנוסחה הכללית. עוד פעם. לאהוב על ידי שאתה שואל מה טוב בזה. לא לשנוא על ידי שאתה מטיל ספק ברע שבזה. זה הסיפור. אם אתה רוצה לאהוב, יש שני דברים. יש בהם שומע, אני רוצה לאהוב את עצמי, תחפש מה טוב לך. אתה לא רוצה לשנוא את עצמך, כל חיסרון שיש בך, תגיד אז מה. זה הכל, אתה לא צריך להתאמץ עם צורה טוב לך, מספיק שהדברים הרעים, תגיד אז מה. זה הכל. יש שתי טכניקות שונות. האם על כל דבר תגיד אז מה? אם כל דבר תגיד אז מה, אז מה, אז מה, אז מה, אז מה? וואלה, לא אוהב את עצמי, לא שונא את עצמי. אתה יכול לאהוב את עצמך מתוך גישה של אז מה על כל דבר רע? לא, כי אם על כל דבר אז מה, אז מה, גם אכפת לי מהדברים הטובים שלי, אז מה? לא נתן לי כלום, לא טוב ולא רע. אני אומר, לא, אני רוצה לאהוב את עצמי. אז אתה צריך למצוא דברים טובים שיש בך. מה אתה מבין? לפני שאתה מסביר לי למה זה לא עובד, אוקיי? לך. מסביר לי מה הבנת ברמת הנוסחה. אתה רוצה להוכיח. באופן פוזיטיבי, תוכיח ש... זה כמו בבית משפט. יש, אתה רוצה להוכיח שחייבים לך, ויש, אתה רוצה להוכיח שאתה לא חייב. יש שני מהלכים שונים. להוכיח שחייבים לך, אתה צריך להביא הוכחות שחייבים לך באופן פוזיטיבי. תוכיח שחייבים לך, תוכיח שזה טוב. יש מצב אחר שאתה בבית משפט, אומרים, אתה חייב. מה אתה אומר לו? מה אתה אומר לו? אתה צריך להוכיח לי שאני חייב. כל טענה שהוא מביא לך, אתה אומר לו לא נכון. אתה לא צריך להוכיח באופן פוזיטיבי. האם בבית משפט שאומרים שאתה חייב, האם אתה צריך להוכיח שאתה לא חייב? או שבעצם אתה צריך להפריך את הטענות שאומרות שאתה חייב. הבנת את הכוונה? באים, אומרים, אתה עכשיו, יש מצב שאתה אומר, אני רוצה להוכיח שמשהו, אוקיי, תוכיח. יש מצב שאומרים לך, אתה עשית ככה וככה, מה אתה אומר, לא נכון, אני אוכיח לך שלא? יש את המצבים שאני אוכיח לך שלא, אבל שאני נמצא לך אליבי, אני אוכיח לך שלא הייתי שם. אבל יש מצב יותר פשוט, אין לי אליבי, אבל יש לך הוכחה שהייתי שם. תוכיח,
כל הוכחה שהוא מביא לך, אתה אומר, זה לא אני, לא נכון, תוכיח, תוכיח, תוכיח. אתה מטיל ספק בהוכחה, בהוכחה. זאת אומרת שאם, קודם כל זה הרמה העקרונית, אם אתה רוצה לאהוב משהו, אתה צריך למצוא מה טוב בו, אם אתה לא רוצה לשנוא משהו, מספיק שלא תמצא מה רע בו. מה אתה יודע? סובך. אם יש מישהו שאת רוצה לרצות אותו, את צריכה לשאול את עצמך מה טוב בו, מה טוב בו. אם יש מישהו שאת רוצה אותו ויש דברים שאת גם לא רוצה ואת רוצה פחות לא לרצות אותו, אז כל דבר נשאר שתגידי, אז מה זה משנה? זה באמת קריטי? זה באמת משנה? בסדר. תלוי מה אתה רוצה, להנמיך את השנאה או להגביר את האהבה? איפה? שאלה שאלה. שמתי לב לזה משהו שתוך כדי... עכשיו רגע, שנייה. עכשיו, למה אצלו זה לא עובד במרחבות? הוא אומר, לקחתי דף ועט, רשמתי מה טוב בדבר, ואני לא אוהב אותו עדיין. תשובה, כי בסופו של דבר, כדי לאהוב משהו, לא מספיק שתמצא מה טוב בו, וצריך שגם יהיה מה שנקרא רוב ניכר, שהטוב בו יותר מהרע בו. זאת אומרת, אם אתה חושב שיש 50 סיבות, למה זה רע? נגיד שעכשיו אני שואל אותך על משהו, כמה אתה חושב שהוא טוב באחוזים? תגיד לי, כמה אתה חושב שהוא רע? תגיד לי 98%. כדי לאהוב אותו, אתה צריך להרגיש שהוא 98% טוב. אתה כאילו צריך להגיד עוד סיבה שהוא טוב, עוד סיבה שהוא טוב, עוד סיבה שהוא טוב, עוד סיבה שהוא טוב, ואז אתה תגיע ל-50-50, ואחרי שתגיע ל-50-50, אחרי שתביא כל כך הרבה סיבות למה הוא טוב, שזה יהיה כמו הרע, עכשיו אתה צריך להביא לי עוד סיבות, כדי שהוא יהיה הרבה יותר טוב מרע, ואז אתה תאהב אותו. אבל אם אני לא בסיס. מה? אם אני לא בסיס. אז אתה לא יכול, מה זה לא בסיס? אני לא מרגיש את הרע, כאילו. אני לא יודע למה זה, אני מתחבר לו. עוד יותר טוב, אם אתה לא מרגיש את הרע, אז מה השאלה בכלל מלך התחילה? נגיד לדוגמה שיש לך מחשבה טורדנית שמציקה לך וזה מכניס אותך לדיכאון, נניח, בסדר? שתי אפשרויות, אחד, לגרום לעצמך לאהוב אותה, שתיים, לגרום לעצמך לא לשנוא אותה. איך אתה אוהב אותה? זה שאתה אומר, מה טוב בזה שיש לי את המחשבה הזאת? מה טוב בזה? מה הדברים הטובים שיוצאים לי בחיים מכך שיש לי את המחשבה הזאת? מה הדברים הטובים שיכול להיות שיקרו לי בחיים בגלל המחשבה הזאת? מה הדברים הטובים שיכול להיות שיקרו למישהו שאני מכיר ואני רוצה שיהיה לו טוב מכך שיהיה לי במחשבה הזאת? מה הדברים הרעים שלא קורים לי בגלל שיהיה לי במחשבה הזאת? מה הדברים הרעים שלא קורים לאנשים שאני מכיר בגלל שיש לי במחשבה הזאת? מה הדברים הרעים שיכול להיות שלא יקרו לי בחיים בגלל שיש לי במחשבה הזאת? זה בעצם הדברים הטובים שיוצאים לך במחשבה הזאת. זה אם אתה רוצה לאהוב את המחשבה. שמתם לב? מה הדברים הטובים שיוצאים לי? מה הדברים הטובים שיוצאים לקרוביי? מה הדברים הטובים שאולי יצאו לי בעתיד מזה? מה הדברים הטובים שאולי יצאו לקרוביי בעתיד מזה? עכשיו, וגם על ההפך שלו, מה הדברים הרעים שלא קורים לי בזכות המחשבה שמציקה לי? מה הדברים הרעים שלא קורים לסביבתי? מה הדברים הרעים שאולי בעתיד אני מייצא להם בזכות המחשבה הזאת? ככה תפסנו את הטווח של הדברים הטובים. זה בשביל לאור. עכשיו, ככל שתמצא יותר דברים טובים, ככה תאהב יותר את המחשבה הטורדנית. אופציה שנייה, להגיד, תקשיב, לא מוצא מה טוב. אוקיי, לא מוצא מה טוב, אוקיי. סבב, בוא נסתפק בזה שלא תסבול ממנה. שתהיה אדיש כלפיה. איך עושים? אתה שואל את עצמך, מה הדברים הרעים שנגרמים לי במחשבה הזאת? על כל דבר, אתה אומר, אז מה? מה זה משנה? אז מה? מה זה משנה? זה משנה? מי אמר זה משנה? אולי זה לא משנה? מה זה משנה? למה זה משנה? אולי זה לא משנה? למה? מי אמר? אולי לא? ובסוף זה לא משנה. מה אתה קורא לאמת? יש פה עניין כזה? אתה תחליט בסוף, מה שאתה רוצה. נראה לי, לא משנה, לא משנה. אתה, ומה האמת באמת? ומה האמת באמת? מה האמת? את זה תבדוק. האמת היא שאין הבדל בכלל בין טוב לרע, לא משנה, לא משנה, אבל זה סיפור אחר. רגע, מה אתה מבין? איך אתה, דיברת עכשיו על איך אתה גורם עצמך לאהוב בן אדם? לאהוב בן אדם? שאתה רושם מה טוב בו. מה טוב בו, מה זה עושה לי טוב, לא, אבל אני מסביר עוד פעם, עוד פעם, לכאורה, יש פה שאלה, הרי אמרתי מה צריך לעשות כדי לאהוב משהו, אז איך זה שהוא לא מבין את זה? והוא אומר, לא רק שהוא לא מבין את זה, או שהוא לא אומר אפילו שזה לא עובד. איך זה יכול להיות? הכיצד? יש לו דברים יותר רעים, משהו. נכון, כי נכון שאתה יודע מה טוב בו, אבל אתה יותר יודע מה רע בו. עכשיו, רגע, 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 אבל הוא אומר, לא נכון. אבל אני יודע מה טוב בו, הרבה מאוד יותר ממה שאני יודע מה רע בו.
כן, אבל אתה יודע דבר אחד שרע בו, שזה כל כך רע, שזה רע פי 100 מהדברים שאתה יודע שטובים בו. אבל מה זה יעזור אם הוא עושה רשימה של טוב, אם הוא באמת מאמין ברע? אוקיי, אני מסביר לו מה חוקי המשחק. מבחינתי לא אכפת לי, זה חוקי המשחק. ככה עובד המנגנון ואין בלתו. אתה רוצה לעובד מה שיש? אתה צריך למצוא מה טוב. אתה לא רוצה לסנור, אתה צריך להטיל ספק ברע. אתה רוצה להיפטר מהצרות האלה, תבדוק מה האמת. זה הכל. זהו. אני מסביר לך חוקי המשחק. זה חוקי המשחק. זה חוקי המשחק. אם לא תצליח למצוא דברים טובים יותר מהרעים, אתה לעולם לא תוכל לאהוב את הדבר. עכשיו, ככל שתאהב, ככל שתמצא יותר דברים טובים ביחס לרעים המלא, תאהב יותר. זה הרציונל. אני כאילו רואה את הדברים הטובים בגלוי, אבל הדברים הרעים אני לא רואה מול העיניים שלי. אתה רוצה לאהוב מישהו? לצורך העניין. עכשיו, אתה אומר שאתה רואה את הדברים... אתה אומר שאתה רואה את הדברים הטובים, ואתה עדיין לא אוהב מסקנה, אתה בלב שלך חושב שיש דברים רעים. עכשיו, אתה אומר, רגע אחד, אבל איזה דברים רעים יש פה, נכון? אז אני אסביר לך מה יכול להיות. הבנתם את השאלה שלו? הוא אומר שיש לו משהו, שהוא אומר שאם הוא מנסה להיות כנה עם עצמו, הוא ייקח נייר ואני אגיד לו מה טוב, הוא ימלא לי רשימה מה רע, הוא ימלא לי שני סעיפים, וזה לא כל כך רע. הוא אומר, איך יכול... בוא נשאל שאלה קלית הזו, ואני אומר, אוקיי, אני לא אוהב את החיים שלי, נגיד. הוא אומר, ואני יודע מה טוב בהם, לא יודע מה רע בהם, בכל זאת לא אוהב אותם. איך יכול להיות? כן, מה את אומרת? שהוא רוצה ובוחר לא לאהוב אותם. אבל למה לא? תעבל את עצמו. למה? כי אתה אמרת שאתה מנסה... לא, שנייה, אבל בואי נניח, שיש אקסיומה שאומרת, שאם תראה מה טוב בזה, יותר ממה שרע בזה, אתה תאהב את זה. זה נכון. אז איך יכול להיות שהוא לא אוהב את זה במיידית? בגלל שהוא לא מתכוון, הוא אפילו אומר, אני לא מוצא דבר אחד שהוא טוב. לא, הוא אמר שהוא מוצא הרבה דברים טובים, רק הוא לא מוצא את הרעים. הוא אומר שיש לו סיטואציה שהוא מוצא את הדברים הטובים, לא מוצא את הרעים, ובכל זאת לא אוהב את הדבר. למה? זה בדיוק מה שהיה, זה בדיוק השאלה. אז מה התשובה? הדבר הרע. לא, יכול להיות שהוא לא מוצא. הוא אומר, אני לא מוצא רק כזה, לא יודע, אין לי רק כזה. לא, והוא חושב שהטוב זה טוב. מה מסובך? תראי, אתה לא מכיר בן אדם שהוא לא מוצא מהחיים. אתה אומר, אבל למה אתה לא מרוצה? אבל יש לך ככה וככה וככה וככה. הוא אומר, נכון, יש לי, ואני לא יודע למה אני לא שמח. אתה יודע מה הוא רוצה? הוא לא יודע מה רוצה, אז זה חרה לו. אני אתן לך דוגמה לגבי העניין שלך. מאוד יכול להיות מצב שאתה יודע מה טוב בבן אדם, אתה אין לך דברים רעים לכאורה, ואתה לא אוהב אותו. עכשיו עוד פעם, יש שני מצבים. יש מצב שלא אוהב לא שונא. אבל יש מצב של אפילו שונא. יכול להיות מצב שאתה שונא או אפילו כועס על הבן אדם בלי שאתה יודע מה רע בו. עכשיו למה? כי לפעמים זה לא תמיד רע באופן אקטיבי. זה לא תמיד הוא עשה לי רע באופן אקטיבי, לפעמים זה רע באופן פסיבי. הוא לא נתן לי את מה שרציתי לקבל ממנו, זה מה שרע. אני מתכוון, זאת אומרת, ביחס לציפיות שלך, יש פער מאוד גדול, ולכן זה רע. אתה הבנת את הכוונה? כן. עכשיו, אלא מה, שאתה לא, מצד אחד, אתה לא יכול להגדיר את זה כרע, מה הוא עשה לי רע? הוא לא עשה לי שום רע, מה אני לא רוצה? אבל מצד שני, למה רע לך איתו? כי אתה מאוד רוצה ממנו משהו, וזה לא מספק לך את זה. זאת אומרת שרע לך את זה. אתה הבנת? זאת אומרת, איזה דברים טובים הייתי רוצה שהוא גרום לי להרגיש, והוא לא גרום לי להרגיש. וזה גם רע. זאת אומרת, ברובריקה של הדברים הרעים, אתה יכול להוסיף גם את הדברים הטובים שהיית רוצה שהוא ייתן לך ושהוא לא נותן לך אותו דבר. לדוגמה, נגיד אפרופו המציאות, למה רע לך למרות שיש לך דברים טובים, בגלל הדברים הטובים שהיית רוצה שיהיו לך ואין לך. אתה מבין מה אני מתכוון? רגע, אז קודם כל עובדתית הבנת שהסיבה שלא טוב לך זה בגלל שכן יש דברים רעים. קודם כל אתה צריך להבין את הנוסחה. אם רע לך, זה אומר מישהו, זה אומר שאתה חושב שיש בו דברים רעים. ביחס לציפיות שלך ממנו, זה גם סיבה מספיק טובה לשנוא אותו, כולו מלא ציפיותיך. ולכן, או שתמצא בו דברים טובים, או ש... לא, או שאת הדברים הרעים תעיף ממנו. עכשיו, אם לדוגמה יש לך ציפיות מהבן אדם, ובגלל זה אתה לא אוהב אותו, פשוט
או שתקבל את זה שאתה לא מקבל את מה שאתה מבין, או שפשוט תקבל את זה במקום אחר. אתה חושב שאני מבין למה אתה מתכוון? מה? האם אתה חושב שאני יודע על מה אתה מדבר? שאני לא אוהב אותו? לא פתרת לי. מה? לא פתרת לי. לא, אני רגע, קודם כל שאנחנו מדברים על אותו גל. כן, זה כזה עניין של ציפיות. זה עניין של הציפיות שלך. אני אתן לכם דוגמה, לדוגמה נגיד בזוגיות, נגיד שיש זוגיות, שבן אדם אומר, יש בבת זוג נגיד דברים טובים, ולא אוהב אותם בכל זאת. הוא אומר, מה רע לך בא? לא יודע מה רע בא. אז למה, אבל אז למה לא אוהב אותם? אני אוהב אותו, אבל למה... יש מצב הפוך, שאת יוצאת עם גבר, שאת אומרת, אני רואה בו מלא דברים טובים, אני לא יודעת אבל למה לא מצליחה להתאהב בו. אומרים לך, למה? מה רע בו? יש סיבה. אני יודע שהסיבה שלה, מה היא? הסיבה היא? ואם אתה לא יודע מה הסיבה, אז מה הסיבה? תשובה, לפעמים ביחס למה שאתה רוצה. אתה, יש לך ציל הסרת אחריות כללית שאומרת, הוא צריך לגרום לי להיות מאושר, ומאחר שזה לא קורה, אתה שונא אותו. ולא נעים לך להגיד, אני רוצה שהוא יגרום להיות מושר ואני שונא אותו, אז אתה אומר סיפורים אחרים. אתה אומר, אני לא יודע, אתה מוצא תירוצים. את לא שם. יש כאלה שעדיין שם. תתפלי, יש כאלה שעדיין שם. יש כאלה שתפסו את הרכבת הקודמת. נכון? טוב, מה הבנו? מסקנה אופרטיבית. או שתמצא יותר. קודם כל, אל תתכחש לדברים הרעים. כך דף, מה טוב, מה רע. עכשיו, או שתמצא הרבה יותר דברים טובים, כל כך טובים, שלא אכפת לך מהדברים הרעים, שאתה כאילו לא רואה אותם, אבל בפועל, אם אתה תהיה יותר כן עם עצמך, אתה תכתוב על הנייר, אני לא אוהב את זה ואת זה, כי אני מצפה ככה וככה וככה וככה, ואני לא מקבל את זה. זה גם סיבה לשנוא, זה גם סיבה לכעוס, זה גם סיבה לא לאהוב. או שתמצא יותר דברים טובים, או, בדרך כלל אפשר גם לשלב אותם, או שפשוט את הרשימה של הדברים הרעים תוריד. לדוגמה, למה אני בכלל מצפה ממנה? למה מצפה ממנו? באמת הכוונה? למה אני בכלל מצפה? אז מה, האם באמת אני צריך לצפות? האם באמת זה רע שאני לא מקבל את זה? מה טוב בזה שאני לא מקבל את זה? אולי מה טוב בזה שאני לא מקבל את זה? שאולי זה יכריח אותך למצוא את הדברים האלה בעצמך, במקום בחוץ. בסדר, אבל זה יכול להיות טוב לזה, לא? זה נהיה. מה? זה נהיה. בקיצור, בשורה התחתונה, אתה צריך לקחת אחריות ולבחור צעד. או למצוא יותר מה טוב. אתם מבינים מה אנחנו דורים בכלל? כן. מה? אנחנו נקרן את החור. אוקיי. טוב, אז עכשיו נעשה הפסקה ונמשיך. רגע, יש לו שאלה. שאלה. היו שאלה, אבל לא זוכר מה היו יודעת. שכחת את השאלה? לא, בסדר, יש לי. אתה מוציא שאלה? יש לי, שמתי משהו. בבקשה, תעבור לשם. תכבוש את השטח. זה ישראל כובשים אותה. תכבוש את השטח. לא, אתה כאילו אומר בעצם להסתיר דבר. אתה אומר, כשאתה מציף משהו, אתה מסתיר משהו אחר. נכון. איך אנחנו עושים? תעבור טיפה לשם. איך אני מסביר לך משהו פשוט? לא, עכשיו אני רוצה להוסיף את מה שלא אמרתי קודם. מה לא אמרתי קודם? שבאופן שכל הטכניקות האלה של איך לאהוב, איך לא לשנוא, כל הדברים האלה הם רק יחסיים. כי כמה שאתה תאמץ את עצמך לחשוב מה טוב בדבר, תמיד יקפוץ בך מה הדברים הרעים שבו. וכמה שאתה תאלץ את עצמך להגיד זה לא משנה, זה לא משנה, זה לא משנה, יקפוץ בך, אבל מה עם זה שאולי זה כן משנה? לא משנה כמה תנסה למצוא דברים טובים, זה הכל לא יהיה בלב שלם. אתה תמיד תגיד, כן, אבל יש גם דברים רעים. ולא משנה כמה תנסה לא לשנוא על ידי שתגיד לעצמך, מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה, אתה אומר, כן, אבל זה גם כן משנה, נכון? אז איך אני יכול לא לשנוא את זה? ולכן כל העצות האלה טובות למי שרוצה לאהוב את מה שיש. הבנו? מי שאומר, אני רוצה לאהוב את מה שיש, אז תסתפק במה שיש. זה מה שיש. אבל אין משהו אחר. ומי שאומר שאין משהו אחר, שיסתפק במה שיש ושינסה לאהוב את מה שיש. אבל אני אומר שיש משהו אחר. המקום שבו אתה לא מנסה לאהוב את מה שיש, ולא מנסה לשנוא את מה שיש, ולא מנסה לאהוב ולא לשנוא את מה שיש. מנסה לברר מה האמת. זהו. אם תברר מה האמת,
אז לא תסתבך אם זה טוב, זה לא טוב, זה כן טוב, זה חצי טוב, זה שלושת רבעי טוב, אני בטוח שזה טוב, אני לא בטוח שזה רק, כל מיני סיבוכים האלה. אני אגיד לך משהו, שאלות עצמי? כן, דבר. בשאלות עצמי, רק אני אסביר את זה. אתה מחפש מה טוב, אתה כביכול מחזק את הממשות של הדבר, על ידי זה שאתה מתנגד לו, ועל ידי שאתה מתנגד לו, אתה סובל אותו מזה לפעמים. על ידי שאתה מתנגד לו? כן, על ידי שאתה מחפש מה טוב בדבר, מתנגד לו, תתבר, הוא רע, הוא לא, אבל אתה כבר, זה נכון, אבל הוא כבר מתחיל מנקודה אתך, הוא אומר שברגע שאתה מחפש מה טוב, זה גורם לך בעצם לחזק את המחשבה שאומרת שזה רע. נכון. נכון, אבל לאחד שאין, אנחנו כבר מתחילים מנקודת מוצא שזה רע. אבל זה יכול להגביר את הרע. לא, אם אתה תחפש מה טוב, לא, תעצור, אם אתה תחפש מה טוב ולא תמצא, אז זה יגדיל לך את הרע. כי בכל פעם שאמרת, בוא נחפש מה טוב, בעצם אמרת, אני חושב שזה רע. אז אם לא מצאת מה טוב, אז רק חיזקת שאתה חושב שזה רע. נכון, זה אחד, אבל גם כשאתה מחפש מה טוב בזה, יכול להיות שזה עצמו גם כן ישאול אותך בקום הזה. מבית מסוים, כשאתה מחפש מה טוב בזה, זה בעצם אתה אומר לעצמך שזה רע. השאלה כמה טוב תמצא בזה, אם תמצא פתאום המון טוב. ומה מחליט? אבל אני מסביר עוד פעם. אני מסביר עוד פעם. רגע, אפשר לתת? כן, תמשיך. כי זה שזה סוג של הסתרה, אנחנו מדברים על פה, זה סוג של הסתרה. אני רוצה להביא את המנגנון של הסתרה. איך אתה מצליח להסתיר משהו ולראות שזה דווקא איך? תשובה, באופן יחסי, זה לא שאלה, כי אתה מצליח להביא באופן יחסי, באופן מוחלט, אתה לא יכול להצליח. ולא הבנו אותו, בבקשה. מה זה הסתרה? בפשט, בפשט. גם הוא לא הבין. לא, הוא הבין. לא, אבל השאלה לא הבנתי. גם אני לא הבנתי מהשאלה. גם אני לא כל כך הבנתי, אבל אתה אני אכבד אותה. איך אתה מגלה את ההסתרה? יש הסתרה, אתה לא מנסה. מנסה לשאול שאלה אחרת. הוא מנסה לשאול, מי מחליט למוח למצוא את הטוב או את הרע? איך זה מחליט? מי בסוף מחליט טוב? אז בוא נגיד שזה טוב ולא רע. או רע ולא רע. ומי מחליט לרצון של הבן אדם? ומי מחליט לרצון של הבן אדם לרצות להגיד שזה טוב ולא רע? מי מחליט לרצון? ומי מחליט לבורא של הבן אדם להגיד לבן אדם תרצה שזה טוב ולא רע? אלוהים מחליט, ומי מחליט לאלוהים להחליט? אלוהים מכיר תבניות, אלוהים פועל לפי תבניות, חשבתי שהוא חופשי בלי תבניות, אז לפי מה הוא מחליט בסוף אם אין לו תבניות? לפי העונג, ומה יצא לי מזה, שורה תחתונה? לאלוהים? כן. למה, אלוהים יכול לעשות משהו ולא ליהנות מזה? הוא תמיד יכול ליהנות, מה, הוא מוגבל למשהו, למה יש משהו שעושה לו ענה יותר משהו אחר? חשבתי שהוא חופשי מסבל וענה, לא? מה, הוא עדיין גם הוא במנגנון הזה תקוע, מה יעשה לי יותר טוב? ומי מחליט לו מה יעשה לו יותר טוב? הרב הבורא שלו, אז מה עשינו פה? אנחנו עדיין נמצאים בגוף בעולם הזה. והוא לא נמצא בגוף? אוקיי. אז מה עשינו? אז זה מה, אז לא, עוד יותר טוב עם זה. טוב, אני רוצה להסביר עוד פעם. מאוד פשוט. הסיפור של לא עובד מה שיש, ולא לא עובד מה שיש, וכו' וכו', הדברים האלה נותנים רק פתרונות יחסיים. כל מה שדיברנו, זה הכל מניפולציות שמתרחשות בשכל. השכל שלך הוכיח לך מה טוב, השכל שלך הוכיח לך מה רע, השכל שלך הוכיח לך למה זה לא טוב ולא רע, למה זה גם טוב וגם רע, למה זה גם רק טוב, למה זה גם רק, כל מיני סיפורים ועניינים. הכל נמצא בשכל. עכשיו, כל זמן שאתה חושב שמשהו טוב, זה אומר שהשכל שלך עובד, ואם הוא עובד, זה אומר שהוא חושב שגם רע, אם אתה חושב שזה רע, זה אומר שהוא עובד, אם הוא עובד, הוא חושב שזה גם טוב. הוא חושב שזה לא משנה, מסקנה שהוא עובד, אם הוא עובד, הוא חושב שזה גם כן משנה. לכן יש דרך אחת שאומרת, לא אכפת לי יותר מה טוב, מה רע, אני בודק מה האמת, האם באמת זה ככה. זהו. זה בכלל לא מובן. האם באמת האדם הזה הוא טוב או רע? עכשיו, אפשר להגיד הוא גם טוב, אז באמת הוא לא טוב ולא רע. מה זה? בדיוק, מה זה האמת? מה זה האמת? אז תבררי יפה אמרת. אז ברצי פעם אחת בחייך תבדקי מה זה האמת הזאת בכלל. מי אמר שהאמת היא אמת? כי אם את באמת יודעת שאין הבדל בין טוב לרע, אז למה את לא פתוחה בזה ב-100%? היא אומרת, בן אדם אומר, רגע אחד, אבל אם אני אשאל מה הוא באמת, טוב או רע, תשובה, הוא לא טוב ולא רע. ביחס ל... ביחס ל... ובאופן אובייקטיבי הוא לא טוב ולא רע. זאת אומרת שהוא לא אובייקטיבי. ברור בכלל, אז אם זה ברור, למה את לא מרגישה את זה? אני אסביר לך כי אני... לא, לכאורה בן אדם אומר... כל זה ביחס ל... ביחס ל... הוא טוב לי, ביחס אליי הוא טוב לי, ביחס אליי הוא רע לי. הוא טוב לך, למה? ביחס למשהו אחר שאת אומרת שהוא טוב או רע. בן אדם מחליט על משהו שהוא טוב או רע.